טוב, נעשה הפוגה בעניין המלצות ראש הממשלה. היום הובאו למנוחות שני חיילי צה"ל שנהרגו אמש בתאונת הדרכים בכביש 6, כאשר מסעית סמי-טריילר התנגשה ברכבים צבאיים שחנו לצד הדרך. בהתנגשות נהרגו סמל ראשון בר יעקוביאן, בן 19 מנתיב השערה, וסמל ראשון שטו תספו, בן 21 מפתח תקווה. אנחנו עם ארגאווי תספה, בן דודו של שטו. שלום לך, ארגאווי. שלום רב. קודם כל, השתתפותנו בצערכם, בצער המשפחה. תודה. ספר לנו על שטו, גדלתם יחד למעשה, נכון? למעשה, גדלנו באותה כפר, באותה אזור, לא באותה שכונה, אבל מאז שעלינו לארץ ב-2006, אנחנו צמודים אחד עם השני, תמיד גרנו הפרש של, הם תמיד קומה אחד מעלינו והם גם, אנחנו למטה. ככה זה היה במרכז קליטה וגם עכשיו זה ככה. כל הזמן גידלנו ביחד, כן. ומה אתה יכול לספר לנו, מה אתה יכול לספר לנו עליו? קודם כל קשה להקל את זה כדי להתחיל לספר עליו. די קשה להקל את זה, גם אחרי שאנחנו שקברנו, חזרנו מהבית קברות והספדנו אותו, אבל זה עדיין קשה לעיכול. מה שאני כן יכול לספר זה שעם ישראל איבד לצערי ילד בן 21 שכולו היה רעב, היה לו את הרעב להיות חלק מהחברה הישראלית, להיות חלק שותף בתוך החברה הישראלית. כן. הוא רצה להשפיע בתוך החברה הישראלית, הוא רצה שתהיה לו דעה משלו. זה דוגמה אחד הסיבות, אחרי שהוא סיים את הבית ספר, הרב שלו הציע לו ללכת למכינה מסוימת, אז הוא אמר שהוא רוצה ללכת למכינה שהיא יכולה ללמד אותו, כן. ושירוויח מהמכינה הזאת. מה שהוא רצה באמת להרוויח זה רצה, הוא לא רצה שהחיים יבואו לידו, ככה המדריכה שלו אמרה לי, וככה הוא אמר לה ברעיון בהתחלה שהוא הלך לשם, אמר לה אני רוצה להיות שותף בחיים האלה ושלא החיים יעברו לידי. לפני שהוא הלך למכינה שהיה בתלמיד, הוא היה קצת שובב וכן הרגיש סוג של מנותק, והוא חיפש, היה לו את התשוקה הזאת של לעשות עוד דברים, שיהיה לו את הידע ולא להיות עוד בן אדם. דברים מרגשים מאוד. בעצם מורעל גולני, נכון? אם נסכם ככה את הקריירה הצבאית הקצרה הזאת שלו. הוא מורעל גולני, הוא מורעל צבאי, הוא אוהב את הארץ. אחד הדבר שהוא הלך למכינה קודם כל אמר, אני רוצה ללכת ללמוד, שיהיה לי דעה משלי, שאני אשלם עם עצמי ושאני אהיה אחד מהמשפיעים בתוך החברה הישראלית. הוא רצה לקחת חלק מתוך החברה הישראלית, מהעשייה הטובה שלה לתרום. הוא היה איש, הוא אהב לתרום, הוא אהב לחייך. יש לו את החיוך שאתה מסתכל עליו, כן. ואתה אומר איזה נסיך הוא. גם אם אתה עושה לו משהו, לא משנה מה תעשה לו, תמיד יתן לך את החיוך הזה שאתה אומר, שבדיעבד עכשיו אני אומר שזה יהיה מאוד יחסור לנו, החיוך הזה. ארגאווי, מה אתם יודעים על נסיבות התאונה, על מה שקרה שם אתמול בכביש 6? מה סיפרו לכם? מה שאנחנו יודעים זה מה שסיפרו לנו מדובר צה"ל, מנפגעי צה"ל גם שבאו, שהם נסעו בכביש 6, היו שיירה, ושכנראה לאחד האמרים היה איזה בעיה, הם ירדו לנתיב כזה איתו, ופשוט בשנייה אחת בה נכנס מסעית והמסעית סמי נכנס בהם ומשם כבר הכל השתנה. וואו. וכנראה שהמסעית נכנסה בהם בעוצמה די חזקה שהוא כנראה נפטר על המקום. אנחנו לא יודעים מעבר לזה, אנחנו לא יודעים, כן יודעים שהוא היה בצפון והוא נסע, יכול להיות הוא היה עייף, אבל קשה להגיד, אם אני יכול להגיד לך, אם היה לו מניעים לפיגוע הזה, מה שאנחנו יודעים כרגע שזה פשוט, הוא סטה מהכביש. כן, אתה מדבר על נהג הסמיטריילר כמובן, אנחנו בכל זאת שומעים שמדובר בנהג ממזרח ירושלים, שהיו לו הרבה מאוד עבירות קודמות, עבירות תנועה קודמות. אני אומר, אם הוא נהג שהיו לו הרשעות בעבר, כנראה שהוא לא היה צריך לנסוע באותו זמן, במיוחד בן אדם שיש לו הרשעה כזאת, הוא לא צריך לנסוע על מסעית שבגודל כזאת, שגם שהיא עושה תאונה, מה שרואים
רכב כזה שעושה תאונה, זה התוצאה שיוצא. כן. ואם בן אדם שהיה לו הרשאות, לדעתי הרשאות היו צריכים לשלול לו את הרשיונות. כי עצם העובדה זה שהיו לו הרשאות בעבר והוא המשיך לנהוג באותו הרכב, והוא לא קיבל עונש אולי מספיק, ולא קיבל את החינוך הזה שאומרים לו, אתה לא יכול להשתולל או לקחת לו, מה שקרה בסוף שהוא לקח מאיתנו את הילד שאהבנו, שלדעתי אם עם ישראל היודע איזה ילד הוא איבד, אז כנראה שכולם היו מתאבלים יותר כן. מאיתנו, כי זה מה שקרה, זה אבדה די גדולה לחברה כולה. כן, אנחנו בהחלט יכולים לשמוע את גודל האבדה הזו בדברים המרגשים האלה שלך. ארגאווי תוספה, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת, שוב השתתפותנו בצערכם. תודה רבה לך. תודה.